פעם התבוננתם בפסוק בתהילים, רפוא נפשי כי חטוא סילוך. משהו קצת לא מובן. מצד אחד, כאילו אנחנו אומרים, רפוא נפשי כי חטאתי לך. בגלל שחטאתי מגיע לרפואה. זה ממש מידת סדום. מה זה הדבר הזה? אדם זורק אבן, מוציא לו דם, אומר תשלם לי על זה שהוצאתי לך דם. מה זה בגלל שחטאתי מגיע לך רפואה? משהו פה לא מובן. יהודי יקר הלך לאיזה רב מסוים, ואמר לו, ביקש ממנו, לפני עשרות שנים, ביקש ממנו ברכה, האם תוכל לברך איזה גוי מסוים לצורך העניין, קראו לו שסה, כי הוא הולך למות, הוא חולה מאוד, אתה יכול לברך אותו שיחיה. אז הרב כזה אומר לו, שהוא יחיה, כאילו, מה אכפת לך, מה הקשר אתה אליו? אז הוא אומר לו, כבוד הרב, הוא חייב לי המון כסף. עכשיו, אם הוא ימות, לא יהיה אף אחד שישלם לי. אם תוכל לברך אותו שיחיה, כדי שיוכל לשלם לי את החוב. אז אמר, עכשיו אני מבין את הפסוק, רפוא נפשי כי חטוא סילוך, אני צריך לקבל רפואה, רפוני, כאילו, תרפא אותי, בגלל שחטאתי לך. זאת אומרת, אתה תרפא אותי בשביל חטאתי לך, בשביל שתשלם את החובות שלך בעולם, שתחזור בתשובה. השם נותן לך חיים, בשביל שתקיים את המצוות, תחזור בתשובה, תקיים את החובות אליו. בשביל זה אתה מקבל רפואה, לולי זה לא שווה לך כלום, רפוא נפשי, כי חטוא סילוך. בגלל שחטאתי, מגיע לי רפואה כדי שתשלם את החובות.